3, אפשר? כן. אוקיי, מתחילים. תגיד, אני נראה בסדר, הפאות, הכל בסדר. חתיך הורס! עזוב חתיך. חבר'ה, יושבים פה לצידי, מימינו יצאו שתי חסידים, עוד שני הולכים לטרוף אותי, חייס הקודש. שני הולכים לזרוק עליי קיגל, ואני פה ביניהם בתווך פשוט עובד עצות. קובי פישר, בוא לאולפן, אנחנו צריכים אותך פה לריקוד סטנגה. מדי שנה עולים 25,000 יהודים לקברו של רבי נחמן מברסלב. אוי. הוא באמצע, למה הוא באמצע? כדי שלא תלכו מכות. אני האוכל שאני הכי אוהב זה מזרח אירופה. אני מפה ישר לקורניק. חזרנו. נמצא איתנו באולפן יהודה קורן, או כמו שחבריו קוראים אותו, לייבי. לא, קוראים לו. לייבי. לייבי. התחלתי, אתה הולך להרוג אותי. חזרנו. אזעקה כעת, אנחנו עוצרים את השידור. ברגע זה נשמעת אזעקה באשקלון ובסביבתה. כתבנו, מי רוצה? לא, אבל זה יפה. נתראה בתוכנית הבאה. זה הקטע שכולם עושים, ואני לא מבין מה הם עושים באמת, כאילו הם כותבים משהו או זה. עושים ככה ומדברים ומפלרטטים עם ההוא שיושב ליד ואומרים לו איך היה, הכל בסדר, יופי, נמשיך לתוכנית הבאה.